שלום מעיין, כמו שאני רואה שכבר הספקת לגלות את, את מה ששולט פה בעצם על האזורים האלו. שימי לב שהקטע הזה, האזור הזה, הוא לא מיועד לשתי שורות, הוא מיועד לשורה אחת. ולכן אי אפשר לשים בשתי שורות אלא רק שורה אחת. החלק הכחול הזה בעצם הוא צר והוא מותאם רק לשורה אחת, אז זה מה יש, אני מתנצל. אלה ההוראות שקיבלתי מאלה. אם תרצי, אני יכול להרחיב את זה לשתי שורות, אבל אז תמיד הוא יהיה לשתי שורות. גם אם תשימי שורה אחת וגם אם תשימי שתי שורות, זה תמיד יהיה לשתי שורות. לגבי תכנים, תסתכלי. כשאת מעתיקה בעצם מוורד, את בעצם, מה שאת בעצם עושה זה להביא את הטקסט יחד עם ההגדרות שלו מוורד, וזה לא טוב. אם אני לוחץ פה, תסתכלי, את רואה? הכפתור הזה של HTML, הוא פותח את הקוד, שנייה אחת אני אפתח את זה, הוא פותח את זה עם מלא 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 ג'יבריש ובלגן, זה כל מיני שטויות וזבל שהגיע מוורד. ולכן, מה שצריך לעשות זה ככה, כשאת מעתיקה מוורד, נגיד וזה כל התוכן, אני מעתיק אותו רגע, גזרתי, אני פותח את הלשונית HTML הזו, מדביק פה את כל הטקסט שלך, תראה עכשיו הוא מופיע בלי כל הג'ירי שהיה מקודם, לוחץ פה על לעדכן, עכשיו בעצם הטקסט הגיע בלי כל הבלגן, עכשיו אפשר קצת לשחק איתו, לעשות פה אנטרים, לסדר אותו וכן הלאה וכן הלאה, להדגיש עניינים וכן הלאה, נגיד אני מדגיש את זה, ועכשיו שאני אלחץ לעדכן, אז תראי מה קורה. איפה זה המידע מרופא הפגיה? הנה זה זה מה שערכתי. זה מה שערכתי, ועכשיו אתם יכולים לראות שבאמת שזה מופיע באמת לפי הפונט א', שזה הפונט הרצוי. אז בהקשר הזה, כשאת בעצם מעתיקה טקסט, למשל, את טיפים חשובים תוכן, אנחנו נסמן את כל הטקסט, נגזור אותו. נפתח את הלשונית HTML, נדביק, נלחץ לעדכן, ועכשיו, מפה, את עורכת את הטקסט. נשים פה כמה אנטרים ועניינים כאלה, נסדר אותו. רעננתי, והנה הוא מופיע לפי כתב א' היפה. אז בעצם את התמונות שיש שם, פשוט עושים אותם שוב. עכשיו, אני ראיתי שיש לך פה עוד איזושהי ביונט. פה למשל, שהתמונה היא יותר ארוכה מהטקסט. התמונה ששם פה יותר ארוכה מהטקסט. ולכן התמונה קופצת מעל הידאטה. אז אנחנו צריכים לגשת לאזור שבו נמצאת התמונה. תמונה הנה, יש להכניס את העכבר, לחוץ enter, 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 עד שהעכבר קופץ, בעצם ככה הארכנו את העמוד, לחצתי לעדכן, והנה עכשיו זה מופיע כמו שצריך כבר, עכשיו זה נראה טוב. אבל שוב, את אותו דבר פה, את הטקסט הזה, את צריכה להעתיק, לשים אותו ב-HTML ולהדביק. ה-Word פשוט מביא איתו מלא מלא זבל וכל מיני פונטים ודברים שאנחנו לא רוצים להשתמש בהם. עכשיו, לגבי ההפרדות ששאלת, בואי נכניס הפרדה במקום כלשהו. נגיד פה. נגיד לדחוף פה איזושהי הפרדה. תראי מה, אני הוספתי לך פה למטה, ממש ממש למטה, עם גוללים עד הסוף. פה יש לך פה איזשהו קוד שאני שמתי לך. שאת פשוט תעתיקי אותו. לצערי, את יודעת שכשבונים את הדברים האלה לפי עיצוב ואז מתכנתים את זה, אין מה לעשות, אני בסופו של דבר בונה פה סוג של שבלונה, כל האתר הזה הוא סוג של שבלונה. ויש פה דברים שהם לא לפי שבלונה, כלומר אם המפריד הזה היה במקום קבוע, באופן קבוע בין כל הלשוניות, אז הייתי יכול לשים את זה גם בתוך השבלונה, אבל בגלל שזה דינמי ואת שמה את זה
פעם במקום אחד, למשל פעם אחת עושים את זה לפני הטקסט הזה, פעם במקום אחר, אז אני צריך לעשות את זה בצורה שהיא לצערי לא שבלונית, ואז תצטרכי לעשות את זה ידנית. אז אני מראה לך בעצם, מה שעשיתי זה העתקתי את הטקסט הזה, את כל הקוד הקטן הזה, העתקתי אותו, ובמקום שבו אני רוצה שהוא יופיע, נגיד אני רוצה שהוא יופיע פה, אחרי הפסקה השנייה. שנייה, אני אעשות ניסוי קטן. לא, זה לא יתפוס. מה שצריך לעשות זה ככה, תארי הרב. במקום שבו את רוצה לשים את קטע הטקסט הזה, למשל, אני מסמן לעצמי איזשהו סימן כלשהו, נגיד כף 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 כף, עובר ל-HTML, למצב HTML, מוצא שנייה את הכף כף כף הזה, נגדיל את המסך, הנה הכף כף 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 הזה שלי, פשוט מוחק אותו, איזה בלגן, מקווה שזה לא יהיה לך כזה בלגן ל... הנה הכף כף כף הזה, פשוט מחליף אותו, מוחק את הכף כף כף, שזה הסימן שלי, מדביק פה את הספרטור הזה שיצרתי, ומחליף פה את הטקסט בכותרת שאני רוצה, למשל, כותרת משנית. לוחץ פה על העדכן. עכשיו, כשנעדכן, הנה יופיע. רואה? כותרת משנית. בעצם הקוד הקטן הזה שנתתי לך, הוא אחראי ליצור, הוא אחראי בעצם ליצור את הכותרות המשניות האלה, אם את תרצי לעשות אותן. איך אגב, בכותרות האלה עשיתי שאת יכולה להוסיף את ה-BR, אם תרצי, למשל, לשבור בין מילה למילה, וזה יגדל בצורה טבעית, לא כמו פה. אז זה הכל. מקווה שעזרתי. היו לך עוד שאלות, אני חושב שזה עונה על הכל. את הלשוניות כבר הבנת, ראיתי שאת החלפת בעצמך את השמו של הלשוניות. וזהו, פשוט להעביר את זה למצב HTML ומשם לערוך את הדברים. כן, זה הכל. טוב, שיהיה בהצלחה. אם יש שאלות, אני פה.